שלום, מלחמה 11. אמר לי אדם, שאל, כיצד אפשר לטעון שעכשיו הטרלת הגאולה, הרי יש מלחמות. אז שאלתי אותו, מה לדעתו הגדרת הטרלת הגאולה? הוא אמר שהוא לא יודע. אז שאלתי אותו, מה המקור של התחלת הגאולה? הוא גם לא יודע. אז הראיתי לו את הגמרא מגילה, י"ז עמוד ב' למטה, מלחמות, נמי התחלת הגאולה. המלחמות זה גם התחלת הגאולה. הכיצד? מה החלופה? מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה זה טרבלינקה, אושוויץ, חמליצקי, גירושים, רציחות, חומסים אותנו, נוטשים אותנו, רוצחים אותנו. ועכשיו, ברוך השם, אנחנו מתנגדים. זה התחלת הגאולה, לא כל הגאולה כמובן, אלא התחלת. חזק ואמץ.